טוב, אנחנו לומדים פה את פיוטי הסליחות. בשבוע שעבר למדנו פיוט של אשכנזים, את כי הנה כחול ביד היוצר, והיום הגיע תור אחינו הספרדים, פיוט מרוקאי כבד, מה שנקרא, מנוגן בחלק מהקהילות. חיברו, הכינו גם חקרו, רבנו משה אבן עזרא, וננגן אותו. אתם יודעים, הפיוטים זה מנגינות כאלה חוזרות על עצמם, אין פה יותר מדי מורכבות מוזיקלית, אלא זה פשוט פיוט שהוא חוזר על עצמו. אתם מוזמנים להצטרף, מי שמכיר, תצטרפו, נשאיר את זה, ננגן את זה, נפתח את הלב. חוזר על עצמו, כן? מאוד פשוט. מנגינה קצת מזכירה כמו גם סירנה של אמבולנס, במובן מסוים, נכון? זה מין איזה... ברוך אתה, אדוני, חם שהכל נהיה נדור. טוב, נתחיל? בא לכם עליו? הפיוט הזה, אני מאוד אוהב אותו, גם בגלל מה שהוא, וגם בגלל שיש בו איזה עלילה מפתיע קצת, יש בו איזה טוויסט בעלילה. אז בואו נתחיל. הפזמון זה סוג של משאלת לב, כנראה בלתי ממומשת, בלתי אפשרית. ענה כעב זדונית ימחהו, וסלחת לעווני כי רבו. כלומר, הפייטן, שהוא בעצם מייצג את כולנו, אומר, הלוואי, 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 שהחטאים שעשינו, המעשים הלא טובים, יהיו כמו עננים. כמו שהבוקר הייתה... היו שמיים מעוננים, ועכשיו אין עננים, הרקיע פנוי, כחול, נקי. אז ככה, יש לנו איזו מחשבה כזאת. הלוואי שהמעשים היו טובים, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, פשוט היו מתנדפים, לא היו כמו איזה ענן, ככה באים ונעלמים. מחשבה כזאת ילדותית, נכון? שפשוט זה לא ייעלם. אבל התגובה למחשבה הזו היא תגובה מאוד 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 נחרצת של הפייטן. הוא אומר, מה אתה מדבר? איך? איך ימחה ונכתב למול אבי? מה אתה רוצה למחות את מה שכתב? עכשיו, הפייטן משתמש כאן בדימוי ממסכת ראש השנה, שבחודש, בראש השנה נפתחים שלושה ספרים. בעצם הספרים זה המעשים שלנו. כן, המעשים נכתבים. אז מה אתה רוצה שעכשיו מעשים נכתבו, נחרטו בציפורן שמיר בעד ברזל, פתאום הם ימחקו? זה לא עובד ככה. זה לא נמחק. זה לא גיר על הלוח, זה כמו מסמר בקיר, מסמר על לוח עץ, גם כשאתה מוציא את המסמר, נשאר סימן בעץ. לכן, איך אם אחרי ונכתב למול אבי? כי אין בליבו מחשב כמחשבי. הוא לא חושב מה שאני חושב. אני אומר, בסדר, הוא יסלח לי, הוא ישכח, אולי הוא ישכח. לא שוכח. זוכר כל הנשכחות אתה. למחות... מאשר כתב ליום רביעי. כן, למחות את זה. יום רביעי זה היום שבו עשיתי את החטא, שרבתי איתו. אז הוא, כשאדם עושה את המריבה, אז הוא, אין בעיה, אבל הוא רושם. עכשיו אתה אומר, שמע, בוא, תמחק לי וזה, תוותר לי, כל העניינים. זה לא רציני, שמע, זה לא עובד ככה. כי המכתב, מכתב אלוהים, הוא מכתב של בני אדם. בסדר, נשכח, דברים נשכחים, לפעמים מגיע לכתובת, לפעמים לא מגיע לכתובת, יש כל מיני דברים של בני אדם. אבל השם יתברך, אצלו השתבח שמו. אין עבר, הווה, עתיד, הכל כאילו קרה עכשיו, הכל טרי. אז התגובה על המחשבה הזאת, על המשאלה, הלוואי שזה פשוט יתנדף כמו איזה ענן, היא תגובה מאוד נחרצת. לא, זה לא ימחה. המעשים יבואו, המעשים יספרו את מה שעשית. טוב. הפייטן ממשיך, מה שנקרא, לפרק אותנו.
הבית הבא. נע אם תחקור ותפרוש צור עלומיו, אבן בלילו יחרוש ובימיו. ואם לך תאב תדרוש ולאשמיו, מכף רגל ועד ראש אשמו. עכשיו, הז'אנר הזה חוזר, שגם אצל רבי יהודה הלוי וגם עוד, נכון, יש לרבי יהודה הלוי שורה, חטאי לו ירחון בהם שכניי, אזי ברחו ורחקו מגבולי. אז אני עכשיו רוצה לשאול אתכם שאלה. טוב, נגיד שעכשיו יש אפליקציה בגוגל פליי, מציעים אפליקציה, שמאפשרת, ששמה לנו מעל הראש בועה, שרואים את המחשבות שלנו, וגם מאפשרת לנו לראות את המחשבות של אחרים. מי קונה את האפליקציה? לא קונה. משה לא קונה. זה מה שחסר. אלישיב, אתה רוצה שיראו מה אתה חושב על השיעור הזה עכשיו? מה אתה צריך? אנחנו זקוקים לזה, אנחנו זקוקים להסתרה הזאת. אנחנו לא יכולים, כל מה שקופץ לנו ישר, אי אפשר יהיה להיות פולני, אם ככה. לא הייתם צריכים באמת. רק את זה הבאתם. אנחנו, המרווח הזה מאפשר לנו אולי גם תיקון וכל וכן זה הדרך, אבל יש בעיה אחת קטנה שהקדוש ברוך הוא יודע מחשבות, אחת ההגדרות, אפשר להגדיר אותו, אבל אחד הכינויים שלו, אחד השבחים שלו, שהוא יודע מחשבות. יודע מחשבות או שיענה. יודע מחשבות. יודע גם את כל המחשבות שלנו. אז שבודקים את המעשים, בסדר, במעשים, בפרקטיקה, אפשר להסתיר. אבל במחשבות הוא מה יהיה. והוא יודע. אז אם יוצאים פה לאיזה מחקר, עבודת שורשים קטנה עלינו, נעים תחקור ותפרוש צור עלומיו, את העלומים שלנו, וגם אולי יותר מאוחר, אבן בלילו יחרוש ובימיו. ואם לך תאב תדרוש ולהשמיו, אם תדרוש, אם זה ברמה הפרקטית, יכול להיות שאנחנו בסדר, אבל אם נדרוש את הכוונות, אז יכול להיות שמכף רגל ועד ראש, אנחנו אשמים. טוב, עד כאן שני בתים. עכשיו, עוד שני בתים. פשוט, הפיוט הזה, הוא כאילו הולך וסוגר עלינו. ככה, קשוח כזה. הפייטן אומר, טוב, יש לי אולי תקווה אחרת. מה? יהרסון ויבנון בי רעיוני, כן? יש לי רעיון. יש לי, כאילו, אתה יודע מה אני עושה? יש לי רעיון. יום בי חטאי יענונו בפניי. עכשיו, הפייטן כאן משתמש בהגדרה מאוד מדויקת, כתוב בגמרא, מסכת שבת, שכשאדם מגיע אחרי 120, לא תובעים אותו לדין חיצונית. המעשים עצמם באים לפניו. ריבון כל המעשים, אדון כל הנשמות, המעשים שהוא עשה, לא תובעים, באים ומעידים לפניו. התפוח שהוא אכל, בלי ברכה, אומר לו, אני הייתי התפוח, ביום זה וזה אכלת אותי בלי ברכה. למה אכלת אותי בלי ברכה? המעשים עצמם מגיעים. אז לכן הוא אומר, יום בי חטאי יענונו בפניו. כלומר, המעשים באים כדי שלא נוכל להכחיש, להגיד, לא, זה לא היה ככה, מה פתאום, זה לא היה תפוח, זה היה תפוז, זה לא היה בלי ברכה. הנה התפוח הגיע, מה אתה רוצה? הוא מספר מה היה שם, הוא היה. כן? אז יום בי חטאי יענונו לפניי. אכן, יש תקווה. מה התקווה? סעיפה יבינון, כי אדוני נושא עוון חנון ורחום. יש תקווה. הקדוש ברוך הוא, שמעתי שהוא אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת. אז כל ידגים יש של רחמים, הכל סבבה, הכל טוב. אז אני רגוע. כאילו, יש תקווה. ואז האדם מתחיל כאילו להתחיל לנער את המערכת, להדגיל, להגיד י' ג' להיות של רחמים, והוא מרגיש, תחושה פנימית, אנחנו מרגישים לפעמים, שזה לא, אין תשובה, אין תגובה. ולכן הוא שואל, מה לידידי ומלכי יסתר? למה אתה נסתר? אבא, למה אתה לא סתר פנים? יש, מה אתה חושב שהקדוש ברוך הוא מיד, איך שתחזור בתשובה מיד יתגלה אליך? צריך כבר לעשות עבודה. אז הוא שואל, מה לידידי ומלכי יסתר? ואשפוך עטרת חיקי ואין עותר. עטרת זה לשון תפילה. תפילה נקראת עטרת, עיטרה, כמו קלשון. אבל אין עותר, אין משיב, אין מגיב. וישאל בעד חלום חושקי ואין פותר. מה קורה, אבא? חלמתי חלומות הטובים, אני רואה שאני הולך כאן בדרך לא טובה. תעזור, תפתור, אין פותר. ואמר לא אוכל כי חתום. מרים ידיים. נכנע. כביכול. מרים ידיים, זהו. מה אני אעשה? איך אני אתקן? אין לי איך אתקן. אני חוזר בתשובה ולא מקבל תשובה, ולא מקבל תגובה, מנסה ולא זה. מנסה שימחק ולא הולך, מנסה מכל הכיוונים. פיוט מביא אותנו לאיזה מין, למבוי הסתום, כביכול. כמו שהגמרא אומרת שכל בעיי העולם עוברים לפניו כבני מרון, זה אחד אחד, הכבשה רוצה לברוח, אבל עוברים אותו, והנה בקצה מחכה, והוא יבדוק.
האם את לשחיטה או ל... זה ההתחלה, זה קשוח, כן? מרוקאי. אבל כאן יש טוויסט בעלילה, שעמלת להבין אותו היטב, אני רוצה לספר שלושה סיפורים או שלושה משלים. סיפור אחד, סיפור ידוע, מספרים שהיה אדם אחד שרצה לתקן את כל העולם. טוב, יצא לדרך לעבודה לתקן את כל העולם, וראה שזה קצת משימה גדולה עליו לתקן את כל העולם, זה לא בדיוק משהו מסוגל לעשות, ולכן הוא החליט לרדת מהסיפור של לתקן את כל העולם, והוא תקן את כל אנשי הארץ שלי. עשה גם את המשימה הזאת, ראה שגם זה גדול עליו, אמר טוב, נלך על העיר, גם זה לא הלך, שכונה, גם זה לא הלך, משפחה, גם זה לא הלך, אמר טוב, אין ברירה, אני צריך לתקן את עצמי. זהו, תקן את עצמי. איך הסיפור הזה בעיניכם? יש משהו מבאס, נכון? כאילו הוא התחיל בגדול, וזה תקן את כל העולם, אני ואתה משנה את העולם. סוף אומר, לא יש אני תקן את עצמי. אז בחב"ד יש לזה המשך לסיפור הזה. מה ההמשך? הוא ניסה לתקן את עצמו וגם לא הצליח. אז הוא אמר לעצמו, אם אני גם ככה לא מצליח, אז בוא נלך על המחשבה הגדולה. אז בוא כבר, בוא נתפרע כבר. אם הייתי מצליח, אז בסדר, אבל אם אני לא מצליח, לא את זה ולא את זה ולא את זה, אז בוא, אז כבר בוא נלך על הדבר הגדול. מה שקוראים, לכתחילה הריבר. אז הוא חזר חזרה למחשבה הראשונה של לתקן את כל העולם. תיקון עולם במלכות שדי. אתם מבינים מה אני אומר? אתם מבינים מה אנחנו חותרים? לא בטוח. עוד סיפור. עוד סיפור. שאני מאוד אוהב. היה מלך שהיה לו בן יוחיד. גידל אותו, ופה זה, רומם אותו, גידל אותו. הבן הזה נכנס ברוח שטות ומרד באבא שלו, שם מרד. האבא כל כך היה מאוכזב וכעס וזה. אמר להם, תדונו אותו מה שצריך לדון אותו, ותעיפו לי אותו. מהו הדין? הדין הוא מורד במלכות, יש לו דין אחד. דנו אותו לגזר דין מוות, והוציאו אותו לבית התלייה. אבל בכל אופן, המלך הוא... וגם אבא, אז הוא ככה מסתכל במרפסת, והילד קולט את זה, ואומר, אבא, צועק, אבא, אבא, ככה מנפנה. טוב. הוא לא יכול להתאפק, הוא מגיע, אמר, מה אתה רוצה? הוא אומר לו, אני רוצה משאלה אחרונה, מגיע לי משאלה אחרונה, אני נידון להורג, מגיע לו משאלה אחרונה. אומר לו, בכבוד, תשאל. כאילו, אל תנסה להגיד עכשיו, תוותר, לא לוותר על העונה, לא. אומר, שלום אופר, אומר, אלי או איפה? אלי, וזה אופר. אתה הגדול, זה מתחיל באלף, ואתה הקטן, איי, וככה, זה סימן. אז אומר לו, אם על המלך טוב, אם מצאתי חן בעיניך המלך, יוטל לי לרוץ לפני מרכבת אדוני המלך, מכאן ועד בית התלייה, ולצעוק יחי אדוני המלך לעולם. וכשהמלך שומע שזו הבקשה, הוא מתמנה לה ברחמים, וקורע את גזר הדין. אתם מבינים מה אנחנו חותרים? הלאה, עוד סיפור. ספרים שהיה ראש שנה אחד, היה גזרה גדולה על היהודים, ורב לוי יצחק ברדיצ'ב, סנגורם של ישראל, שרק מלהגיד את המילים, רב לוי יצחק בן שרה סשה, זה כבר מעורר רחמים מרובים. הוא התפלל וניסה ולא הצליח, והגזרות לא בוטלו וכל זה ופה ושם. פתאום נהרה על פניו, הוא נכנס לבית כנסת, מתחיל להתפלל, וכולם לבית מדרש, לשתי, וכולם זה שמחים. כולם מבינים שקרה איזה משהו. גמרה תפילה, אז אמרו לו, רב, מה היה? אז הוא אמר, אתם יודעים, הייתה גזרה קשה. על עם ישראל, ניסיתי לבטל אותה בכל כוחי, הצעתי לקדוש ברוך הוא כל מיני הצעות שבעולם, ושוחדים, וכל מיני, כלום לא עזר, הפעם השטן כתרג בכל כוחו. כבר היה נראה לי שאני לא אצליח לבטל את הגזרה, אבל אז הגיעו התפילות של הקנטוניסטים שלי. מי הם הקנטוניסטים? היה ברוסיה הצארית, הייתה גזרת הקנטוניסטים, היו לוקחים ילדים יהודים, ולכבני 5, 6, 7, חוטפים אותם, ממש חוטפים. הרב יוסף מנדלביץ' כאן מהמכון כתב על זה ספר, עשה על זה מחקר וכתב על זה ספר. זאת הייתה תקופה של כ-50 או 80 שנה שהדבר הזה היה נוהג, נדמה לי. היו חוטפים אותם ממשפחותיהם, מנתקים אותם מהמשפחות, מגדלים אותם במחנות צבא, ואז הם היו נהיים חיילים של הצאר, בערך מגיל 15, 25 שנה, עד גיל 50. 25 שנה, כן. עד גיל 50.
עד גיל, סליחה. אז היו לוקחים, היו נהיים בגיל, כן. גיל 45, 50, ככה, חיילים. במובן, ממוצא דבר, אנחנו למדים שהם לא היו יכולים להתחתן, ולא הקימו בתים, ולא היה להם ילדים. בוודאי שהם לא אכלו כשר, ולא שמרו שבת, ולא מועד, ולא חג. זהו, הם היו חיילים של הצה"ל. וכשהם היו גומרים את השירות שלהם, אז הם היו נקראים פנסיונרים, והיה להם פנסיה מובטחת עד יומם האחרון. היו... והאנשים האלה, מכיוון שלא היה להם משפחה, ולא היה להם, הם היו מתקבצים ביחד, והם חיים ביחד בעיבורי העיירה היהודית, הם היו מתכנסים, והיה להם אפילו בית כנסת שטיבל. אז רב לוי צריך לספר שבאותה שנה, בראש השנה, הם הלכו להתפלל, והם באו עם המדים שלהם. מדים, זה. ומי שהיה מפקד, הוא נתן דרשה. לפני התפילה. ואז הוא אמר, קומרדס, ריביאטה. על מה נתפלל? שמה תאמרו, נבקש, סליחה על העבירות, מה יש לדבר? אנחנו אכלנו 30 שנה טרף, חיללנו שבתות ומועדי ישראל, ויש פה בכלל לדבר על זה. תאמרו שנתפלל על המשפחה, על האישה, על הילדים, אין לנו אישה, אין לנו ילדים. שמה תאמרו שנתפלל שאין לנו פרנסה, יש לנו פרנסה מובטחת מהצער, אנחנו יש לנו משכורת קבועה. פרנסה אנחנו לא צריכים. אישה וילדים, אין לנו עבירות, עשינו כל חיינו. בואו נעזוב את הכל ונתפלל על דבר אחד שיתגדל ויתקדש שמו בעולם. וניגשו. לילה, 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 לילה. אומר בלבי יצחק זה. הפיוט כאן לדעתי, וחלק מהקהילות נוהגים להגיד אותו רק בעשרת ימים נוראים, אני חושב, נכון? רק אז עושים את כל ה... מה? לא... איך, איך? נתיבות עוד לא הגיע אליה, כל ה... זה נשאר אותנטי, אמיתי. אה? אין, הקדמה לא הגיעה. חמי עליו השלום, היה אוהב את המילה הזאת. כשהיה הקורונה, והיינו מתארים אותו בשיחת וידאו. הקדמה, מה לא חשי. ארוכיים כאלה טובים. הקדמה. אז... כאילו יש איזה... אנחנו עסוקים בעצמנו, עסוקים בעצמנו, עסוקים בעצמנו, מה יהיה, מה יהיה? שם מסוים אתה כאילו קצת מתייאש, אתה אומר, עזוב אותך, יאללה, מה שלא יהיה, אני עכשיו עובר בכלל לעסוק במה? עובר לעסוק עם הקדוש ברוך הוא. מוותר על עצמי, כאילו, אכפת לי מה יהיה, אני רק רוצה לצעוק דבר אחד, מה? יחי אדוני המלך לעולם. או אני רוצה רק דבר אחד, מה? שיתגדל ויתקדש בו בעולמות. או אני רוצה רק דבר אחד, מה? אם אני גם ככה לא יכול לתקן את עצמי, אז בואו ננסה לתקן כבר את כל העולם. אם אני גם ככה נכשל, לפחות אני נכשל בגדול. וזה עצמו עושה איזה התהפכה. עושה איזה התהפכה, ומעורר גם רחמים מרובים, כי הקדוש ברוך הוא רואה, המלך רואה שהעבד הזה שעד רגע ניסה כזה להגן על זה, ואללה, לא, אדוני המלך, רק בשבילך אני רוצה. רק בשבילך. כתוב בספרים שיש מצווה ללמוד תיקוני זוהר באלול. וגם זוהר. אז אני משתדל להזכיר כל פעם זוהר באיזה שיעור. כל שיעור שיהיה איזה זוהר אחד. עכשיו נזכיר זוהר, ידוע מפורסם. מה אומר הזוהר? אומר הזוהר... על האישה השונמית. כתוב ככה. ויהי היום, ויעבור אל אישה שונם, ושם אישה גדולה, ותחזק בו לאכול לחם. ואז כתוב, ותאמר האישה לבעלה, הנה נא איש אלוהים קדוש, עובר עלינו תמיד, נעשה נא על יד קיר, ושולחן, וכיסא ומנורה, ושולחן ומיטה, וכיסא ומנורה, והיה בבואו אלינו, ינוח שמה, משהו כזה. ואז כתוב, בתעס, היא עושה, בעלה הוא כזה לא, היא עושה. ובאמת שהוא אלישה מגיע, היא, אתה חזק בו. ואז אלישה רואה שכל זה, אז הוא אומר לגחזי, תגיד, מה יש לה, קרא לשונמית על אז. אז אלישה הולך ואומר לאלישה, דה לך, השונמית הזאת, בן אין לה וגם אישה זקן. ואז אלישה קורא לה ואומר לה, הנה חרדת אלינו את כל החרדה הגדולה הזאת. היש לך דבר אל המלך או אל שר הצבא? אתה צריכה משהו? אני נכנסתי אל המלך ככה, חופשי, חופשי, אני יצר הצבא, מה צריכה? אומר הזוהר הקדוש, הזוהר, שהאירוע הזה היה בראש השנה. הדיבור של אלישה עם האישה השונמית היה בראש השנה. מה היא עונה לו? בתומר, בתוך עמי אנוכי יושבת. אני לא רוצה משהו פרטי עכשיו. אני רוצה עם כולם. אני עכשיו רק בכלל. אני לא עוסק עכשיו בעניין הפרטי, למרות שעסקתי בו, ואפשר להניח שהאישה הזאת שלא היה לה ילדים, היא בכתה על זה הרבה, והתפללה על זה הרבה, וזה העסיק אותה הרבה.
והיא עברה כבר, היא אומרת, עכשיו אני נמצאת בתוך עמי אנוכי יושבת. ואומר, הזוהר, בגלל הדבר הזה, וזוהר שצריך ללמוד אותו, אולי נלמד אותו, אולי צריך להביא אותו כאן בדף הזה. אומר הזוהר, ולכן בגלל הדבר הזה, זה לא טוב לאדם לבקש בקשות פרטיות בראש השנה. גם כשאנחנו מברכים אחד את השני לשנה טובה, לא אומרים תיכתב ותיחתם, אלא לשנה טובה תיכתב ותיחתם. כלומר, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא בשבילו, לא בשבילי. כתבו, בסדר? כן. כתוב בספרים שאומרים במוצאי שבת, ויתן לך אלוהים מטל השמיים משמני הארץ. וכתוב שצריך להגיד את זה כשיש מישהו, שאתה אומר את זה כלפי מישהו. אז ראיתי שמסבירים שאתה בא לקדוש ברוך הוא ואתה אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אני לא בא גם ויתן לך, בשבילו, לא בשבילי. והוא אומר לך, ואתה אומר לו, ויתן לך, ויתן לך, ויתן לך, ויתן לך, ויתן לך אלוהים. אז אתה עוזב רגע את הבקשות הפרטיות, ואומר, בסדר, גם ככה לא היה מי יודע מה ההצלחה שם, ועובר לסיפור כללי, וזה הסיפור של ראש השנה. איך יכול להיות שאנחנו חודש שלם, ספרדים אומרים סליחות, והסליחות עוסקות במה שהן עוסקות, הן עוסקות בעבירות, בחטאים, ברצון שיתנקה לנו, שיתכפר לנו, המעשה יום החיים, המית יום החיים, מסיק משואל חיה, על מה, איך השם, זה נכון, כל הפיוטים, כל הזה. פתאום מגיע ראש השנה, לא עוסקים בזה בכלל, לא מזכירים חטאים, לא מזכירים עבירות, לא מזכירים עוונות, לא מזכירים שום דבר, רק רוצים דבר אחד, המלאכה. זה התנועה הזאת, היא התיקון הגדול. אנחנו כאילו אומרים, אנחנו עוזבים, עזב אותה, תיאשנו מעצמנו כביכול, ייאוש חיובי. אין דבר שאין לו שורש בקדושה, גם ייאוש יש בו שורש בקדושה. שאדם אומר, אני מתייאש כאילו בעצמי, ייאוש טוב כזה, אני עובר לבקש על הכלל, על הכל. תראו, זה שני הבתים האחרונים, בפיוט הנפלא הזה. שובה שיבת שארית עם ועם. נו, מה איתך? אתה לפני רגע היית זה, והשפוך איתי, אז אבתי, אני כבר אכפת לי, אני לא אכפת לי מה יהיה עליי, יקר מה יהיה עליו, מה יהיה על עם ישראל. שובה שיבת שארית עם ועם. ושלח מבשר בברית להודיעם. שלח מבשר, גואל. את אשר יהיה באחרית הזעם, ונוחם ואם לא עם בינותו. תנחם את עם ישראל. תספר להם מה יהיה באחרית הזעם, מתי זה ייגמר, כל הגלות הזאת. פתאום הפייטן עובר לדבר בכלל, לא על עצמו. רבותיי, יש על מה להתפלל בראש השנה. המון על מה להתפלל. המון על אהבת ישראל. שיהיה עם ישראל ברכה כלכלית. שיהיה ברכה שיהיה שפע, שנה של שפע, תפשין פדלת, יהיה שנת פיצוץ דמים, יהיה מלא כסף לכולם, לא יודע מה, מי שאמר פשוט פריצת דרך. אהבת חינה, שיהיה קיבוץ גלויות, שתהיה שנת שלום, שלא יהיה מלחמות חלילה, לא ישפך דם. שנה שעברה לא הייתה שנה טובה בהקשר הזה של יהודים שנשפך דמם. כן? כל אחד שנשפך דמו, כל יהודי שנשפך דמו בארץ ישראל, זה אין סוף. שלא ישפך דם, לא של אזרחים, לא של חיילים, ולא בתאונות אימונים חלילה, ולא בפיגועים, ולא בשום דבר. יש על מה להתפלל, שיהיה קודש בעם ישראל. שעם ישראל, לפעמים, אתם יודעים, עכשיו ההפגנות האלה וכל זה, עוד פעם, לא יודע מה אמיתי, מה המוניפולציה, כבר אתה לא יודע, על מה דשיקה כזה. אבל לפחות מהדברים שאומרים, אתה רואה שאנשים תופסים את התורה בתור דבר, בתור דבר לא טוב. בתור דבר שכאילו בא לשלול להם את החירות, לקחת להם את החיים, וכאילו מתנגדים לזה. ככה התורה, התורה שלנו, חמדה גנוזה, שמביאה טוב לעולם, מביאה ברכה לעולם, היחסי ציבור שלה גרועים מאוד, אם ככה חושבים עליה. בסדר? אז שהתורה, ירום קרן התורה בעם ישראל. יש לי בטלפון כל מיני הקלטות של שירים וכל זה, ואחד השירים זה שהרבי מברך לפי א' ב' בשנה. זה שנס אוילה, שנס ברוכו, שנס גאולה, שנס דוויקוס, שנס... זה ממש, ויש חלק מא' ב' הם מאוד מאוד מעניינים, מה שהוא אומר. שנת הרמת קרן ישראל, יש לו כל ממש, עובר עד מאה א' עד ת' את כל הברכות. אז יש על מה להתפלל. כל כך הרבה דברים כלליים על מה להתפלל. כלליים. עכשיו, תעסק עם עצמך. זה פה, זה שם, כואב לי פה, כואב לי שם, תביא לי את זה. זה לא רציני. כאילו זה לא מספיק. פתח את המבט. יש על מה להתפלל. גם על העולם, לא רק עלינו, גם על העולם. תקשיב, עוד פעם, אני לא רוצה, כנראה שמלחמת רוסיה, אוקראינה, זה גזירת השם יתברך, שהם צריכים לקבל שניהם עונש, גם אוקראינה על מה שהם עשו לנו בשואה, והיו אכזריים, וכנראה גם רוסיה צברה מספיק עבירות כדי שככה הם יאנשו. כי אין היגיון למלחמה הזאת, זה מלחמה, אין בה היגיון.
מלחמה, אתה לא יודע להבדיל בין רוסי לאוקראיני, והם הורגים אחד את השני כבר שנה וחצי. וכל העולם חוגג, רק שלא יהיה לכם אשליות, כל העולם חוגג, מוחאים כפיים כל העולם. האירוע הזה, כי כולם חוגגים, האמריקאים מוכרים נשק במיליארדים לאוקראיני. ועושים גם שדה ניסויים. הם בדיוק רואים איך הנשק עובד, לא עובד, הכל. הרי הם, מלחמה מול רוסיה זה דבר כאילו, אחי, זה, ככה הם מלחמים עם רוסיה דרך פוקסי, מה שנקרא. והם מוכרים, ואלה קונים זה הגנה, וכולם, כל התעשיות, ובינתיים שם, חביב אדם שנברא בצלם, אנשים שם נהרגים, סובלים. אז יש גם להתפלל גם על העולם. עבודה זרה, עודו, 1.2 מיליארד בני אדם, עובדים עבודה זרה כולם. לא חרה. צלם, יש מה להתפלל. אז האדם, ההסכמה הפנימית שלנו לעזוב רגע את עצמנו ליומיים, אחרי זה נחזור. עשרת ימי תשובה, נחזור, וביום כיפור, נבקש שוב פעם מחילה וסליחה וכפרה וכן, אבל בראש השנה, לעזוב רגע את עצמנו ולדבר על מה? על גאולה, ולדבר על ישוע, ולדבר על הופעת מלכות השם יתברך בעולם וכאן בארץ ישראל, ושמדינת ישראל תהיה באמת מה שהיא צריכה להיות, ראויה למה שהיא צריכה להיות, ראויה לכל מה שהדורות קיוו. לא סתם אבותינו, אבות אבותינו, שילבו כאלה מחירים כדי שנגיע לכאן. לא כדי שנעשה כאן איזה מדינה שהיא, לא יודע מה, איזה שוויץ של המזרח התיכון וכל זה, ללא שום סממן יהודי. מדינה יהודית, שהיא מדינת הלאום של העם היהודי, והיא נותנת עדיפות עליונה ליהודים, קודם כל, מכבדת כל אדם שנברא בצלם, אבל יהודים, קודם כל, בונה להם בתים, בונה לזה, מיישבת את כל חבלי ארץ ישראל, מודעת לשליחות הדורות שהטילו עלינו כל הדורות, ליישב את ארץ ישראל, לבנות אותה ולהביא לכאן את כל העם היהודי. או את רובו לפחות. תוך כדי שמתנהגים בכבוד ובהרה, בדרך הרס, לכל מי שנמצא כאן, גם אם הוא לא יהודי, מקבל את הזכויות הפרטיות בצורה מלאה, אבל זכויות לאומיות רק למדינת ישראל, רק ליהודים יהיה פה. אז יש שם מה להתפלל. תן כבוד לעמך, תן כבוד לעמך. וכבוד לעמך זה לא איזה אחד שעושה עכשיו מרתון, לא יודע מה, והוא בכלל לא יודע, זה לא כבוד לעמך. כבוד לעמך זה שכולם אומרים, מסתכלים, רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה, שיש לו אלוהים קרובים אליו, זה כבוד לעמך. אז זה צריך להתפלל. אתם יודעים, אחרי הגירוש מגוש קטיף, הגירוש היה של נצרים היה ביוטט אב. יוטט או יוזה? יוזי. ו... בצור, איפה אתה, כל הציוד נמצא באיזה מחסן, אתה כולך תלוש מהחיים, הגיע, מהר מאוד מגיע ראש השנה. עכשיו, אתה אפילו לא יודע על מה להתפלל. כי באמת לא ידענו איפה נהיה. לא ידענו. עוד לא... כשיש לך איזה כיוון, אבל לא ידענו למעלה, למטה. היינו כמו קלה כזאת שמחזרים אחרי, מקבלים הצעות מכל ההצעים בית שמש, מבקעת הירדן, מאריאל, מהדרום, אתה לא יודע. אמרתי לעצמי, אני מקווה שלא יהיה לי עוד כאלה ראשי השנה, אבל אם כבר הגיע ראש שנה כזה, יש לי הזדמנות להתפלל רק על צער השכינה. ככה בטח מרגיש הקדוש ברוך הוא שאין לו בית, כבר הרבה שנים, כמון. עכשיו אני רוצה להתפלל על צער השכינה. היה ראש השנה כזה מיוחד, שמהצער הפרטי של הבלגן, הבלגן, היה לנו בת שאתה צריכה לעלות לכיתה א', אתה לא יודע איפה היא תעלה, אם היא תעלה, איפה היא תעלה. היה הורי רוצה לה, הבת השנייה שלנו, למה? צריך לקחת יד של כיתה א', לא יודע איפה זה. הכל התפרק, כל החיים שלך מתפרקים, ואתה צריך להרכיב אותה מחדש. אז אתה יכול לשקוע בתוך הצער ולהגיד, זה קשה, והקדוש ברוך הוא שלח לי את המחשבה הזאת, להגיד, אוקיי, יש פה כזה צער, הזדמנות בשבילך, פעם אחת להתפלל מהעומק על צער שכינה. קרה שם עוד משהו מעניין, בתקופה הזאת, באלול, אז אמרתי עצמי, אני רוצה לעשות משהו, כאילו להוסיף טוב בעולם, כזה כל כך חיה, זה. אז שידוך, הצלחתי לעשות שידוך. שידוך הראשון שלי, שהצלחתי, שהצליח. בדרך כלל מכל שידוך שלי יוצאים שתי חתונות. נפרדים וכל אחד מתחתן עם מישהו אחר. אבל השידוך שהצליח, יצאנו לחתונה הראשון, היו עוד שהצליחו. זה היה בחודש אלול. עשיתי אותו ממש, אני זוכר את אתם מה... היינו שם בקרוונים באריאל, והצ'וקמה כזה, על כשי פלסטיק יושב, מרים טלפון עם הטלפון נוקיה שהיה לי, וזה, ועושה את השידוך. ברוך השם. זה מה שהוא אומר כאן. שובה שיבת שארית עם ועם. ושלח מבשר בברית להודיעם. את אשר יהיה באחרית הזעם, ונוחם, אם לא עם בינותו. הוסף יד וציר משנה תשליח. שלח את היד שלך למציאות, השם יתברך, ותשלח עוד ציר. וקרן לניגס, ניגס זה סובל, עם ישראל, ונענה, מעונה, תצמיח. יגבר, מי? וכל אשר יעשה יצליח. מי יגבר? מי יגבר? לא. לא, לא עם ישראל.
מי שיגבר זה המשיח. ויוודע כי משיח אלוהים הוא. בסוף הוא מדבר על המשיח. הוסף יד וציר משנה תשליח. ציר משנה זה כאילו כמו משנה קודקוד. בסדר? תחנות זה הביטן כאן משנה, נכון? משנה קודקוד. אז קודקוד זה קודקוד עליון, זה הקדוש ברוך הוא. ויש לו משנה. מי המשנה של קודקוד? משיח. וקרן לניגס ונענה תצמיח. הוא יזקוף את קורבתנו, משיח. יגבר וכל אשר יעשה יצליח, כי כתוב על משיח, לפחות משיח בן דוד, בן יוסף, שהוא מצליח מה שהוא עושה, ויוודע כי משיח אלוהים. אז הפייטן, בקראת סוף שני הבתים, עוזב את המצוקה האישית שלו, את החטאים, וגם את המשאלות לבב, הקטנת ילדותיות, שהכל ייעלם וכל זה, טוב, החטאים לא ייעלמו, והקשיים לא ייעלמו, אבל אני פה, וכל עוד אני פה, צריך לתת עבודה, אז בוא נתפלל על גאולה, בוא נתפלל על כלל ישראל, בוא נשים את עצמי רגע בצד, ו... נתפלל על כבוד שכינה. על כבוד שכינה. אתם יודעים שרבנו המעריל, מגדולי חכמי אשכנז, אומר, הרי אמרנו שבראש השנה אין, לא מזכירים חטאים. שזה קושייה, מה הקושייה? קושייה היא, בתשליך. בתשליך עושים ככה, ונכון, אז מה? אומר רבנו המעריל בצורה נפלאה מאוד, אומר, גם התשליך לא קשור לחטאים, אלא קשור להמלכה. המנהג, כשהיו ממליכים, מלכי, יהודה, היו לוקחים אותם למעיין שלא פוסק, לרמוז שמלכותם תימשך. אז גם, אנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא בראש השנה, אנחנו רוצים שמלכותו תהיה מלכות עולמים, תימשך לעד, עושים את זה ביום השני אחר הצהריים, בדרך כלל עושים את זה. ביום הראשון אחר הצהריים. ביום ראשון, בראש השנה יוצא בשבת, חלק עושים את זה ביום השני בגלל שמפחדים מטלטול. ביום הראשון זה בדיוק המעבר מדין הקשה לדין הרפיה, עושים את זה כי רוצים לרמוז, הנה המלכנו את השם יתברך היום, רוצים שהמלכות הזאת תהיה נצחית, תהיה... אז הפיוט הזה, אני מאוד אוהב אותו, בגלל שהוא מתחיל נורא נורא שחור. נכון? כאילו זה הולך וכזה סוגר, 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 אני מנסה מפה, לא הולך, מנסה מפה, לא הולך. ואז בנקודת אין מוצא, פתאום יש איזו ישועה. ומה היא הישועה? לעזוב רגע את הפרטיות ולעבור לכלל. וזה מתאים מאוד למהלך של אלול, שפתאום מגיע ראש שנה, ואנחנו עוזבים רגע את כל העיסוק בעצמנו, ועוברים לדבר רק על השם יתברך, וזה ניסיון. זה ניסיון. האם נצליח בראש השנה? להיות רק למעלה, רק לחשוב, ממש, אלה המילים. אנחנו, אולי נלמד את זה באיזה מקום, הזדמנות במהלך החודש. יש כאילו קושייה. הרי מה עיקר התפילה בראש השנה? המוסף. פסוקי מלכיות, זכרונות ושופרות, זה העיקר. איפה אנשים בוכים אבל? אשכנזים. איפה? מה? נתנה תוקף. מה מדבר נתנה תוקף? מי באש, מי במים, מי עמות, מי עני, מי ישר, מי שפל, מי ירום, תשובה, תפילה, צדקה, מעבירים את רוח גזירה, זה תפילה, זה פיוט, זה לא תפילה. מאוד מאוד אישית, מאוד... לכאורה יש פה איזה אירוע שהוא עומד בסתירה למהלך הכללי. נכון? היית צריך, אצל הספרדים זה מזמור של הפרנסה. כל עד... יום בוכים, כן. פעם קובי עוז אמר, אנחנו הספרדים, אין לנו את התמודה. אין לנו את התמודה. אז זה שיחה של הרבי נפלא, שאני צריך עוד למצוא אותה, שהוא דווקא מיישב את זה על הלב. הוא אומר, בסדר, כלל, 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 אבל הקדוש ברוך הוא גם אכפת לו מכל יהודי. כאילו מצידו התברך. אני צריך למצוא את השיחה הזאת כדי להגיד אותה, יש שם משהו, הרבי אמר את המתירות שמאוד מאוד מתיישב על הלב. אבל כאילו יש פה איזה צד של קושייה מסוימת, איפה אתה מזיל דימה, אנחנו צריכים לכאורה להזיל דימה ותן כבוד לעמך, שמה. תן כבוד לעמך, תהילה, מה שאתם עוד חלת, שמה צריך. והכל פעמים זה הפיוט כאן, כן? שוב השיבה שארית עמו עם, ושלח מבשר בברית להודיעם, את אשר יהיה באחרית הזעם, וניחם, ואם לא עם בינותו, אוסף יד וציר משנה תשליח, וקרן לניגס ונענה תצמיח, יגבר! וכל אשר יעשה יצליח, ויוודע כי משיח אלוהים הוא. וכתבו את הפיוטים האלה גדולי עולם, זה לא טוב, הוא אמר יצליח, משיח, חרוז, לא. זה גדולי עולם כתבו את זה, הכל משובץ כאן מרמזים, מהמקרא, מהספרות, מהזוהר, מהכל. אז בואו נעשה את הפעם אותם, תצטרפו, תוביל אתה, נו, של ה... אתה מכיר את זה. Thank you.
בית אחרון. מעניין שבאמת זה מסתיים אחרי שאנחנו זורקים את עצמנו על הכלל, אז יש גם סליחה. יש גם סליחה, כבר מה עכשיו, כל החטאים הזה, כל שייך לעולם הקודם, אנחנו כבר בעולם חדש של משיח וגאולה, שנזכה לזה, אמן ואמן, חזק וברוך.